דגם פרונטו, הכיסא הזה שהוא כיסא קורסה. כיסא קורסה מאוד נוח, יש לו ידיעות, אבל מה היתרון של הכיסא הזה? כולו ספוג, הוא עוטף אותך בכל המצבים, זה נשמע לא רע, אבל הוא באמת עוטף אותך. חברים, שימו לב, בד, פגז, פגז הניקיון, מגיע בצבע שחור ובצבע אפור. אני רוצה שתתקרבי יותר ותראי להם את הבד. שימו לב איזה בד עבה, איזה תפרים עבים יש לו, כי באמת הבד הזה הוא בד מצוין לניקיון, מעולה. אין ספק שזה אחד הכיסאות הכי טובים שיש לנו והכי יפים. וכרגע במחירי מבצע.